טוב, בוא נכנס כסף. איזה כיף. טוב, נמאס לי. נסגור את הפייסבוק. מה זה? כן. גב זה אתה? כן. באמת? מה, אתה לא מזהה אותי? זה מה שעושה לי. ראית המחשב. תציל אותי! מה? מה? כן, תסתכל. אתה רואה? הסרטון לא נמצא פה. אתה רואה, הוא נמצא פה, אבל אין בו כלום. נכון. לא, איך עשית את זה? כי אני מצלפת מחשב. מגניב.